אמרתי לאחותי. טוב, יונתן קנה שולחן. איזה כיף זה ההתרגשות של ההתחלה. נראה, תראה לנו. אנחנו רואות ביחד אהובות שלי. רגע, אני אקרב. וואו, ובשחור. כן, בשחור. יא. אני אוהב. לא, זה נראה סוף הדרך. אז סידרתי את זה. זה לא העמדה כמובן. נו. אבל זה בדיוק כשזה הגיע והוא הרכיב את זה, אז ישר צילמתי. וזה מרגש, נכון? ממש. זה סופר מרגש. תרי, תרי, תרי. יונתן, איך? אני לא רואה מפה. חבל על הזמן. נכון? הכי בטוח אפשר להיות. אני תכף אצלם אותה על השולחן. יו, איזה יופי. איזה כיף. כן. אז הנה היא חזרה, מי שראתה. זה היה בסרטון קודם נדמה לי. והכל יושב במקום, אין שום דבר שיתקלף. איך ההרגשה, מאמי? אז יופי, אנחנו מאוד שמחים לראות. ממש ממש יפה. יונתן, למה התעצבנת מקודם? אתה חייב לספר. התעצבנתי כי גברת תהילה קיבלה טלפון מאח שלה, ששכחת מפתחות, והיא מחפשת אותו תוך כדי שהידיים מתייבשות, ומושכת את עצמה בשערות, והיא בבקשה, הלך לי עלק, עכשיו נשים עוד שכבה. תפל בזה, תכף תראו תוצאה סופית. כן, זה יצא מהמם מה שעשית. הרעיון היה מדהים לשים טיפה נצנצים, ואז באמת אתה מטשטש. עכשיו אנחנו נטשטש לגמרי. לא, לא יכולה. מה אמרת? אמרתי שזה מוריד לי קצת מעלק, אני מתאבד היום. לא, לא, זה לא מוריד. עכשיו יונתן, מה אתה עושה? אתה מדביק אבנים? עכשיו אני עוד בשלבי האבן. איך זה הרגשה להדביק אבנים? וואי, מדהים. זה כבר ככה, כבר לגעת יותר בקישוטים. איזה יפה זה יוצא, יו. אתה אוהב אבנים? בטח, קורס הקישוטים נפתח עכשיו. עכשיו הוא נפתח רשמית. זה מאוד מאוד יפה. תהילה, תרי לנו רגע את היד, אני כבר לא מתאפקת. יו, איזה עדין. איזה עדין ויפה, תסתכל. אנחנו... יש לנו שם חמש, נכון? כן. את יכולה להכניס את היד. טוב, תכף אנחנו נראה לכם את התוצאה הסופית. אהובות שלי, אנחנו הגענו לסוף הסדרה של קורס בניית ציפורניים של יונתן. ומה אתה אומר, יונתן? יונתן, איך נכנסת לתחום? איך התאהבת בתחום? האמת היא ש... כמו שאומרים, חלומות במגירה. באמת? כן. תמיד ידעת שתרצה לעסוק בציפורניים? כן, תמיד הייתי עובר פה עם האוטובוס, עוד לפני שהיה לי רישיון, אפילו עשור אחורה. והיית כאילו... הייתי תמיד עובר ומסתכל על חלום האהבה שלך. ואיפור, או דברים, פדיקור, או סטייל, או שיער, פחות משך אותך מציפורניים? פחות. מה יש בציפורניים שאהבת? אומנות. אומנות. אומנות אחרת. לגמרי. ואסתטיקה קצת שונה, כפות ידיים, זה בכלל... מה היה לך הכי קשה בקורס?
האמת, החשש הכי גדול היה למריחה תלת. כשאמרת לי את זה בפעם הקודמת, נכון. גם הייתי בהלם, כי בדרך כלל לבנות קשה עם הנחת החומר. נכון. והנחת החומר פחות הייתה קשה לך. פחות. למה? קודם כל התאמנתי בבית. זה אני יודעת, כן. יום ולילה. משהו ראשון, הגדלים של הכדורים. והראינו את זה גם, כן, בכל הפרקים, כמה אתה מתאמן. והרבה אימונים, הרבה, הרבה. ועם הלק, מה הייתה הבעיה? מה לא אהבת במריחה של הלק? חוץ מהצעקות שלי. אז את יודעת, הלק זה בעצם הדבר הכי חשוב, עם הכי הרבה דיוק. הפיניש. כן, ורצית כבר להגיע למושלמות. יכול להיות בגלל שאני כל הזמן שואף למושלמות, אז כל דבר קטן מפריע לי בלק. וראינו... המון אימונים, המון אימונים, המון בבית, ידי אימון, טיפסים, למרוח, למרוח בלי הפסקה, למרוח, למרוח, למרוח. והכי חשוב זה לא לוותר ולא להתייאש. וראינו איך המודליסטיות חזרו. מודליסטיות חוזרות. וגם בבית אתה עושה. גם בבית אני עושה, גם באינסטגרם אפשר לראות לקוחות שכיף להם לבוא ונהנות מהעבודה. זה בטוח. ומה אישיות? מה אישיות? כן, כיף. מקצוע כיף. ביישן, איזה ביישן. אז בוא תן לי נשיקה. חיים שלי. מורתי, מנטורית שלי. תודה לך על מלא סבלנות ואהבה. מתי אני אעשה לך? יאללה, תרימי לי ציפורני חתול. כל הידיים תעשי. יד אחת בלרינה, יד אחת חתול. אתה עושה על עצמך? לא, עשיתי בתחילת הדרך, עשיתי שקצת רצית להרגיש. רציתי להרגיש על עצמי, אם זה את המניקור, אז עשיתי על עצמי. ולרפאל. ולרפאל. וכל ראש חדש שקניתי, אז ישר... כל דבר, כל חומר שאתה קונה, תמיד או ראש שיוף או פצירה, תמיד תתנסה קצת על עצמך, תמיד אנחנו עושות את זה, ואחר כך על הלקוחות. כן, אז עשיתי לעצמי איזה... ואז הלכתי למכון כושר. כן, אמרת לי, אני זוכרת. אז אמרתי, לא נעים נורית וזה, ואז נשאר לי קצת לק אדום, אז אמרתי... וואי, עם לק עוד למכון כושר, בכלל. מה אני אעשה? אבל שווה. כל ההשקעה שווה, וכל ההתמדה שווה עוד יותר. לגמרי. והכי חשוב זה להגיע לידיים שלך, שזה זכות גדולה. והידיים היום הם שלך, וככל שאתה תעשה יותר, המושלמות תהיה יותר טובה. באמת. וחשוב לציין, אני לא יודע מי שלך. נכון! ידיים עם הציפורניים שעשיתי לה. זה שלושה שבועות, נכון? מלפני שלושה שבועות. תקשיבו, שלושה שבועות. ואני תמיד אומר, עם רחלי, לגמרי. נשארה עם הציפורניים עליה, לגמרי. שהידיים והאצבעות האלה עובדות כל היום, ובבית, גם בבית. ובבית, ילדים, סוף שבוע. תראו, שתי אני... אלו הלק משופשף, אתם יכולות לראות למה, כי אני מחזיקה את הלקוחה פה ואני משייפת, ואז תמיד שתי אלו מתקלקלות לי, אבל תראו את הכל השאר, אין התרוממויות, אין שבירות, אין שום דבר, ויש פה אורך. הם לא כאלו קצרות, חוץ מזאת שנתתי לשתי תלמידות, אבל יש פה אורך ושום דבר לא קרה, באמת, כן, שכחתי להגיד את זה. ועם זה, ובנימה הזו, כן. אני שם את הגאווה הזו, כן. על הכתף שלי, ועם הציפורניים שלך אני הולך לדרך מאוד מאוד ארוכה. אמן, אמן. אבל גם דליה שחזרה וגם תהילה כן, שחזרה. כן, גם דליה ושיר. כן, ובנות שאתה עובד אצלם. ובנות שאת בבית, לא בבית כן. זה צריך לתת את התחושה של הביטחון, זהו, אני יכול לצאת לדרך. והדרך בהתחלה בשנה הראשונה היא לא פשוטה, כי אז אתה צריך לחכות עד שיבואו, וכל פעם אתה תראה משהו אחר שאתה רוצה להיות בו יותר טוב, אבל ככה מתחילים וזהו. אני לא אומר רק, אני יורד לתיכון מתחת לבית שלי עם שולחן ומכונת שיוף. איך אנחנו מכירות את הרעב הזה בהתחלה? שיבואו לקוחות, שיבואו ידיים, שיהיה לנו ידיים, הוא לא מחכה לכלום, הוא כבר רץ. וככה צריך לעשות ורק ככה מצליחים. דעת, אני תוך כדי עכשיו איתך בשיחה, אני חושב על משהו. כשלמדתי את הדמיות סקיקי שיער, הראש שלי הוא קעקוע, אז הצעתי את עצמי בבתי חולים לאנשים שהם קרחים, פשוט לבוא ליום ולעשות ראשים. ועכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברים, אז אני חושב שזה... לנשים חולות סרטן. כן. גם בית אבות, בתי אבות. פשוט להציע ולהגיע... להתאמן אפילו על הלקים עליהם. פשוט להגיע ולעשות להם ציפורניים יפות ו...
ואז יש לך גם ידיים וגם אתה עושה מצווה. הלוואי שזה יצא לפועל. אתה יודע שפעם אחת אני עשיתי את זה. כן? אני גייסתי בנות ונסענו לעשות יום לנשים חולות סרטן. זה התקיים באיזה אולם, אני לא זוכרת פה ברמת גן. אפשר גם, ואפשר גם ליולדות. נכון, לכל מיני נשים. ואז אתה גם עושה מצווה, ותוך כדי זה גם כן, אתה מתאמן, מקצר זמנים, הכל הרבה יותר חלק יהיה לך. יפה מאוד לעשות. אבל את זה לא לשים בסרטון שלנו, זה אישי, כשזה יצא, זה יצא. נא, אבל הכוונה שלך מאוד יפה. כן. אני לא אקשיב לך. אחרי האינסטגרם היום, שהוא פה קרא להתאבטן מצחוק, אני אומרת, אני חייבת לפתוח מצלמה ולצלם אותך לאינסטגרם. לא! לא, את לא מצלמת, בסוף לא הקשבתי לו, וצילמתי אותו לאינסטגרם, וזה יצא פצצה. אני, עד עכשיו יש לי כאבים פה בצד, יש לי כאבים פה בצד מהצחוקים. איך עושה אבל כאלה? כן, לא. פתאום מרקדת. אתם תראו את זה בסרטון, או שזה יהיה בסרטון הזה, אני כבר לא יודעת, זה יהיה בעריכה. היא שיגעה אותו המודליסטי, כי כל שנייה היא נגעה באצבעות, ואנחנו מכירות את זה שהן מורסות לנו. בכל אצבע יש לה שלוש טבעות. והיא מסובבת, משחקת ו... ומקלקלת. אבל בסדר. זה גם חלק מהפן. כן, זהו. נעתי, את יכולה... תרדי לי את הגב. עשר כאלו יש לך בבית? כן. עשר? התחפנת עליי? אני קונה עשר. מה אני אעשה? עשר כאלו? אני יודעת שקונים אחד, שתיים, לא, אני צריך אחד, שתיים, יש לי ארבע, שש מגומי ועוד ארבע הקשות האלה שלא זזות. יואו. נו, אז אי אפשר להתפלא לאיזה הישגים הגעת. מה, עכשיו אני מגיע הבית, אני מוציא ידיים. מוריד להם, מדביק להם, מוריד להם, מדביק להם, מוריד להם, מדביק להם. עד שתיים, שלוש, ארבע לפנות בוקר. נו, זהו. זה הנימה שמסיימים סרטון. עד 2-3 לפנות בוקר אני הולך לעבוד, ואני יודעת את זה כי צילמתי שהוא התקשר לאיזה כן, חבר, כן. אומר לו 3 לפנות בוקר ואני מדביק טיפסים. מה זה חבר? לבעלי. נשוי באושר. התקשרת אליו? הוא לא היה לא, בבית? אני שלחתי לו הקלטה בווידאו. הוא ישן, הוא נרדם. וחשבתי שאתה שלחת את זה לאיזה חבר. לא. שהיה ער ושירה מה אתה עושה. הוא נרדם ולא רציתי להעיר אותו. אבל רצית להראות לו. כן, זאת אומרת, מאמי, אני פה השעה 3:30, כאילו אני עדיין עובד. זהו, רק ככה מצליחים. רק ככה מצליחים. חיים שלי. זהו, ענתי. אנחנו אומרים לכל שנייה זהו, אנחנו ממשיכים לדבר, ממשיכים לצחוק, והיא נשארת עם המצלמה. בוא נלך לתחום אחר. בוא נתחיל לעשות סרטים. כן, בוא נתחיל לעשות, נפתח ערוץ. פרקים. מה, אתה יודע איך חיכיתי לפרק בשבת? די. הוא היה גם מה זה מרגש. כן? כן. למה, אני כבר לא זוכרת. הוא היה ממש מרגש. עטפת אותי במלא אהבה וחום. שער שלו. באמת, זה היה סרטון ממש ממש מרגש. קודם כל, כאדם, כאילו, אני מאוד אוהבת אותך. חיים שלי. כי החיוך שלך, ואתה מאוד חם, ואתה מאוד פתוח. קצת ביישן בהתחלה, אבל אתה מאוד פתוח. שנית, כמורה, אני כל כך גאה. כאילו, באמת, כאילו, זה גם כיף ללמד מישהו שמחזיר לך שהוא בא עם שיעורי בית יותר ממה שביקשת. נכון. שהוא מתאמן יותר ממה שאמרת לו. איך מילאתי את כל הדפים של הכדורים? תקשיב, וגם בבית הלכת וישבת על רפאל ועשית לו. את היית מביאה לי דף של הכדורים? אני זוכרת. אני הייתי הולך לחנות צילום ומצלם אותם כפולים. איך אפשר שלא? וכשאתה רואה את זה, אפילו מי שצופה בסרטונים אומר וואו, כל הכבוד. ואני רואה גם את התגובות מתחת לסרטונים שכבר עלו בערוץ. יונתן, כל הכבוד, יונתן תותח. כן, ראיתי. כי בנות שהן מבינות גם בתחום, אז הן היו במקום שלך והן רואות מה אתה עושה. ורק ככה מצליחים. אני אומרת לך שעוד שנה אני אתקשר להגיד לך חג שמח. תרחל לי, אין לי זמן! ביי עכשיו, תסגור לי את הטלפון. נראה לך, אני ישר פותח מסך וידאו ואנחנו רואים אחד את השני בלייב. ואיזה חמש ממתינות לך, ודאז זה, כן. לא, אני אסמן, על אחת אני אשים לי עוד כסף. שתמתיני. כמו שספר עושה, שם לה גבלים על השבי. גבל איתך עוד מעט. לא, אבל יהיה טוב מזה. בטח שיהיה טוב. נכון שיש כזה חשש שמסיימים קורס? כי לכל אחד שסיימה קורס, מה? זהו, זה השיעור האחרון, וזה, יש כזה, זה חשש, כי פתאום זהו, אתה ברשות. כאילו, אין לך מסגרת. כן, אתה כבר פעיל, כאילו, גם אני היה לי את זה.
וזה פתאום, יו, מה אני עושה עכשיו? זה כאילו זהו.